קווי חשיבה מנחים לחיים טובים בכדור הארץ החדש. חיה את הרגע הזה, את ההווה, בשמחה ובהכרת תודה אמיתית, מתוך אהבה ושלוות נפש על שבחרת להיות כאן, בזמן הזה על פני האדמה. להתחבר ללב, לחשוב מהלב ולא רק מהשכל. תן מקום לאינטואיציה ולפרצי השראה. זרום עם מה שעושה לך טוב, מה שמרגיש לך טוב, עם החלום, החזון. שום דבר לא ארטילאי. הכל יכול להפוך למציאות. שהחשיבה תהיה מחוץ לקופסה, להתחבר לפוטנציאל המחשבתי וליכולות שקיימות בך. אל תאמר אינני יכול, אל תשלול את כוחך. לזמן בקביעות את אנרגיות הריפוי, האהבה אל עצמכם, אל הגוף הפיזי שלכם, ולהטעין אותו במחשבות חיוביות כגון אני בריא, אני מתחדש, אני אוהב את עצמי, אוהבת את עצמי, ונאהב, נאהבת, אני שמחה, אני שמח, אני מאפשר ליותר דברים טובים להיכנס לתוך חיי. הרגישו מה מרחיב את תחושת האהבה והשמחה בתוככם ומה מצמצם את אורכם. תוך שימת דגש לתחושות שלכם בכל רגע ורגע, בכאן ועכשיו, שהוא רגע ההווה. התחברו כל יום אל השמש המרכזית הגדולה. עמדו מול קרניה החמימות. נשמו את האנרגיה הסולרית המבורכת שהיא שולחת לכם, ובקשו ממנה לשלוח לכם הטבעה של שמש קטנה צוחקת אל תוך בטניכם, לאזור שקרוי מקלט השמש ואל לבכם. הודו על מה שקיים בחייכם כל יום, שהרי דברים שאתם מכירים בהם, אתם מרחיבים עוד מהם בחייכם.